קטונתי מלתת ציונים לעבודתו. אני יכול לדבר רק על הרושם שהיא השאירה עליי. הפוריות של המחקר שלו, עשרות הספרים, זה פשוט לא יאומן. איפה אתה מוצא זמן לכל זה? 23 כרכים של המשנה כבר יצאו, שלא לדבר על המחקרים עצמם בנושאים מגוונים של גבולות ושלטון, הכפר הקדום, הקהילה היהודית, הכלכלה והמסחר, פריסה בלתי רגילה. אני גם מאוד שמח שבשנים האחרונות יצא לנו ככה יותר לקיים בינינו שיג ושיח אקדמי שמבחינתי הוא היה מאוד פורה, כיוון ששנינו נכנסים למועדון הזה של פנסיונרים, אז הברכה היא הדדית שנמשיך בשנים של עבודה פוריה ובריאות, זה העיקר. אני אם כך אגש לדברים, לנושא ההרצאה שלי. כפי שאתם רואים, חלוקת מזון חינם לאזרחים, אנונה פופולרס, בשלהי העת העתיקה בקיסריה, סימן שאלה. זוהי הצעה חדשה, אני בכוונה השארתי את סימן השאלה, כי אני סבור שכך יש לפרש את המתחם הזה שמוכר הרבה שנים בקיסריה, ולמטה מתחת לכותרת רבים מכם יכולים לזהות על מה אני מדבר. אם כך, המונח אנונה שמופיע בכותרת ההרצאה הוא מונח שמשמעותו המקורית יבול שנתי, הפך בהמשך למושג המציין אספקת מזון לקהילות גדולות, לעיר כולה, לצבא האימפריאלי. בתקופת האימפריה הרומית המאוחרת, כלומר מאות רביעית עד שביעית, ציין המושג את המס בעין, אין קיין, כלומר מס שנקבע מן התוצרת החקלאית ונקרא בשם רס אנונריה. ההגדרה הזאת היא לקוחה מערך שכתב גלן באוורסוק, שהוא מבחינות רבות אורים ותומים ל-Late Antiquity. כך המונח אנונה פופולרס בשלמותו כאן בכותרת ההצעה מציין קצובת מזון שנועדה לסקטור נבחר של אזרחים ולא לעניי העיר. זאת נקודה שחשוב להבין אותה. אנחנו לא מדברים כאן על פעולת סעד, על מעשה סעד, אלא על פריבילגיה של קבוצה מסוימת באוכלוסייה שנחשבת לאזרחי העיר, לא לכולם. כמה מנתה, מה גודלה של האוכלוסייה הזאת, זאת סוגיה שהוכתבה במידה רבה על פי האמצעים וגודל האוכלוסייה בכל עיר. ברומא זה הגיע ל-200,000 איש למשל, בימי אוגוסטוס, באימפריה המוקדמת. בקונסטנטינופוליס גם כן מספר גדול ביותר, כמספר הזה פחות או יותר בהדרגה. בערים אחרות זה היה פחות, כפי שאנחנו נראה מיד. צורה זו, ולגבי, על מנת להדגיש את ההבדלה, את ההבחנה בין הנושא הזה של חלוקת מזון לאזרחים כפריבילגיה לחלוקת מזון כסעד, אז חלוקת מזון לעניים הייתה מפעילויות הסעד של הכנסייה הנוצרית ולא של הרשויות העירוניות. כך לדוגמה, במנזרי בסריון ופטרוס האיברי בהר ציון ובמנזר תאודוסיוס ממזרח לבית לחם, אנחנו שומעים על פתיחת שולחנות לעניים בחגים נוצריים. הנושא מפלקנטיה
במאה השישית, מזכיר שולחנות רבים בכנסיית עניה בירושלים, ומקום נוסף לחלוקת מזון לעניים ולעוברי אורח בכנסיית איזיקיוס או הזיכיוס, שנמצאה לא רחוק מבריכת בית חסדה, ושם הוא אומר שראשיתו של מנהג זה מיוחס לאלנה אם קונסטנטינוס, כלומר באותו מקום. לכן צריך להבדיל, איננו מדברים כאן על פעילות סעד. אם כך, התופעה הזאת הייתה מעין הכנסת צדדית של בני מעמד הביניים בערים, מעמד שנהנה גם מזכויות יתר אחרות. צורה זו של חלוקת מזון חינם שנהגה בשלהי העת העתיקה מתועדת במקורות הכתובים לא רק לגבי הבירות רומא וקונסטנטינופוליס אלא גם לגבי אלכסנדריה וקרטגו הנזכרות בשמן בקודקס תאודוסיאנוס ספר 14 פרק 17 שכותרתו דה אנוניס קיוויקיס פאנה גרדילה או גרדילי, לחם מדרגות, נדבר על הדבר הזה, והתרגום של המשפט הלטיני הזה במהדורה האנגלית זה Municipal Food Rations and Step Bread. את הדגש אני שם על Municipal, כלומר אלה לא חוקים למרות שעיקר הדברים מובאים כצווים שהוצאו עבור רומא וקונסטנטינופוליס, ההבנה היא שמדובר כאן בתקנות מוניציפליות שתקפות לכל עיר ועיר. אם כך, הזכרתי את רומא וקונסטנטינופוליס, אלכסנדריה וקרטגו שנזכרות בקודקס תאודוסיאנוס, ממקורות אחרים אנחנו שומעים שזה נהג גם באנטיוכיה, עיר גדולה אחרת, אמסה שבסוריה, ולגבי שלוש ערים נוספות במצרים, הרמופוליס, אנטינואופוליס ואוקסירינכוס. מצרים שעשירה בפפירוסים. בעיר אחרונה זו, אוקסירינכוס, עיר משנית בחשיבותה המנהלית, אדמיניסטרטיבית, נתגלתה קבוצה של פפירוסים שנודעה במחקר בשם קצוות החיטה באוקסירינכוס. The corn doll in Oxyrinchus. הם פורסמו ב-1972 על ידי חוקר בשם ריאה, חוקר שגם עסק באותו פפירוס שמנחם מור דיבר עליו שהוצג בקיסריה, הוצב בקיסריה. ככה הפפירוסים האלה מאוקסירינכוס הם מתוארכים לשנים 267-8 עד 275-6, כלומר ראשית המחצית השנייה של המאה השלישית, ומלמדים שקצוות החיטה שם, בעיר הקטנה הזאת במצרים, ניתנה לקבוצה מצומצמת של אזרחים, כ-3,000 במספר, והורגנה במתכונת דומה לזו שנהגה ברומא למין ימי אוגוסטוס. עכשיו בנושא הזה עסקו מבחר חוקרים. הנושא הזה של חלוקת מזון לא מוכר בארץ ושום פרסומים, ספרו המפורסם של ירון דן על העיר בארץ ישראל בתקופה הביזנטית, מאמרים שונים, כולל מאמרים של לאה דיסגני ואחרים, הנושא הזה בארץ לא מוכר. קונסטנטין צוקרמן, חוקר שפועל בצרפת, בפריז, והוא מתחנך בארץ, בתיכון של יד האוניברסיטה, הוא הגיע למסקנה, אגב דיון בכתובות ובטקסטים שונים, שבכל עיר הייתה, באימפריה הרומית המאוחרת, הייתה קבוצה של אזרחים שנבחרה לקבל קצובה זו, וזה בהתאם לאמצעיה של העיר, או סביר יותר כך הוא אומר, מן האמצעים שאושרו על ידי השלטון האימפריאלי
למטרות מגוונות ובראש ובראשונה לחלוקת מזון. וזוהי קביעה קרדינלית, קביעה מאוד חשובה, שבכל עיר או כמעט בכל עיר נהג הדבר הזה. והשאלה היא, האם נהגה מתכונת כזו גם בקיסריה? על חלוקת מזון או על הדאגה של רשויות עירוניות למחירי מזון ולהספקה סדירה של מזון גם בארץ ישראל ובכלל עוד בתקופה ההלניסטית והאימפריה הקדומה אנחנו יודעים, ישנם בעלי תפקידים, אחד מהם הוא סיטונוס, מלשון סיטון, תבואה, חיטה. סיטונוס היה מופקד על קניית החיטה ואחסונה לתושבי העיר על מנת שהיא תהיה זמינה במחירים מפוקחים, שלא תהיה האמרת המחירים. מאיפה הוא קנה את החיטה הזאת מבעלי הקרקעות? הייתה בעיר קרן שנודעה בשם סיטוניה, קרן החיטה, שזה היה, אלה היו הכספים שבאמצעם הוא קנה, ואחר כך נמכרו לאזרחים במחירים מפוקחים. הסיטוניה שונה מהאנון הפופולרס, כי האנון הפופולרס זה קצבת לחם, חיטה, בשר, בשר חזיר, דברים אחרים, שמן חינם, כן? אז להבין את העניין הזה. בכל אופן, הנושא של טרחת או דאגת המזון ברמה המוניציפלית מתועד בתפקידו של הפקיד הזה ושל הקרן העירונית הזאת, המוניציפלית הזאת, וישנו גם פקיד אחר שנקרא מזיטס ביוונית, שהוא אחראי על קבלת החיטה והחסונה בממגורות ציבוריות. הוא היה פקיד בכיר בקיסריה, והוא נזכר בכתובת מפורסמת, כתובת ההיפוטרופוי, האחראים על אורוות המרוצים בקיסריה. הנושא, אם כך אמרתי, שהנושא של חלוקת מזון בעיר, בארץ הוא לא היה מוכר. אני עליתי על ההצעה הזאת שאני מציג גם כאן כבר לפני כמה שנים, הצגתי אותה לפני שנה בכנס בפריז, וכתוצאה מכך בשיג ושיח אקדמי שהתפתח שם, וההצעה התקבלה בשתי ידיים, עמיתים יפנו אותי למחקרים של חוקרים צרפתים בנושא הזה, שמיד אני אראה לכם. כך ניגש לממצא הארכיאולוגי. אנחנו מדברים על מה שנקרא the Byzantine Esplanade, כלומר הרחבה הביזנטית, רחבת הפסלים שמיד נראה אותה, שהיא ממוקמת במלבן הירוק מחוץ לחומת העיר הצלבנית, מיד מחוץ באזור מגרש החנייה. כן, כאן אתם רואים בתצ"א את חומת העיר הצלבנית וגם את המיקום של ה מכלול הזה. אז כן, זה בתצ"א מעל. אלה הם המחקרים השונים, אתם רואים שכבר, של כותבי צרפתית, כן, אני מיד, אני אעמוד בזמנים האלה, תודה. דניס ון ברשם השוויצרי, דוקטורט ב-1939, ז'ילבר דגרום במחקרו על לידת קונסטנטינופוליס, ז'אן דורליאט בדוקטורט מ-1990, ואחר כך סדרה של מאמרים של ז'אן מישל קרייה, והמאמר החשוב הזה שהזכרתי של קונסטנטין צוקרמן הישראלי שעובד בפריז. אם כך, זוהי הרחבה שעליה אנחנו מדברים. The Byzantine Esplanade נחקרה בראשונה על ידי שמואל יבין, 1951, שממנו בתיקי, בפרסום מאוד קצר, ובתיקי רשות העתיקות נמצא רק התוכנית הזאת של רחבה תחתונה, מה שכתוב כאן, אנחנו נראה את זה מיד, עם מדרגות. אלא שהמכלול כולל יותר, אלה הם תמונות מארכיון אהוד נצר שרועי פורד באדיבותו מצא והעמיד לרשותי.
מחפירות יייבין, וביולי 1990 אהוד נצר באחת מנות החפירה בקיסריה ניקה את מה שהצטבר מחפירות יייבין, ומסתבר שיש לנו כאן שתי רחבות, זוהי אנחנו הצילום מרחבה העליונה, זוג עמודים שנסגר על ידי קיר באיזשהו שלב, והם רק ניקו וחשפו טוב יותר את הדברים, והסירו את הקיר שנבנה בין העמודים. הצלב הזה, אם זה אכן צלב, כן, מבחינת גיאומטרית זה צלב, האם יש לו משמעות דתית, זאת שאלה אחרת, מצביע על כך שכנראה זה נעשה עוד בשלהי התקופה הביזנטית, יש כאן חרוטת כנראה של ספינה. לאחר עבודה של אהוד נצר ביולי 1990, כך נראית הרחבה הזאת עד היום, כפי שאתם רואים, רחבה תחתונה, גרם מדרגות שמטפס לרחבה עליונה, ושני עמודים שניצבים בשני קטעי קירות, ומהווים מעין שער, מה שאנחנו קוראים בארכיאולוגית פרופילון, שמקשר בין שני המרחבים האלה. בפינות של הרחבה התחתונה ישנם שני פסלים קולוסליים, שרבים מכם מכירים מן הסתם, אחד מונוליטי של בשיש לבן כנראה של זאוס, ושני של קיסר שזוהה כאדריאנוס בפורפיר סגול, יושב על כס של פורפיר אפור. תראו איזה יופי של כס, מדהים. מי שמבקר שילך לראות את אחורי הפסל ויתרשם מהדבר הזה. אם כך, כאן אתם רואים מצד ימין את תיעוד השרידים כפי שהם היום. הרחבה העליונה יש לנו כמה מרחבים, חדרים, מחסנים, אולי גם חצר. מצד שמאל הרחבה העליונה אין שום דבר. והרחבה התחתונה תחומה על ידי שני קירות גבוהים עם הפסלים משני צידיהם. הרחבה התחתונה גלויים בה שני מפלסים ברורים של רצפות, עליונה היא של שיש ותחתונה של פסיפס. ודבר נוסף, לאורך הקירות של הרחבה התחתונה יש שרידי ספסלים לכל אורך הקירות, שהזכרתי את יבין, הזכרתי את נצר ב-2008, בחן את המכלול הזה גם קן הולום, ולא התייחס כלל לספסלים האלה כמו גם החוקרים האחרים. אתם רואים שהם רצים לכל אורך הקירות, התוכן שלהם היה מלא אפר, אבל השקעים השונים שעדיין ניכרים באבנים מלמדים על ספסלים לפי השחזור שמוצע כאן. האורך של הרחבה הזאת היה כ-100 מטר. תארו לכם, קירות תחומים רצים כ-100 מטר עם ספסלים משני צדיהם. למה ישבו שם האנשים? זה לא איזה מקום להצגת מחזות. וזוהי הרחבה העליונה, שמצד ימין אין שרידים בנויים, לא נחשפו, ומצד שמאל ארבעה מרחבים, חנויות, מחסנים. אחד המרחבים האלה הוא בוודאות חצר בגלל הריצוב. וביניהם מקשרות מדרגות, גובה כל מדרגה 15 סנטימטר בסך הכל, רוחב 8 מטר, 10 מדרגות. הן נחוצות לגשר בין המפלסים. שום דבר מונומנטלי, אלא שלמרגלות המדרגות ישנה בפסיפס הכתובת הזאת, שזה תרגומה החופשי, בזמנו של פלאביוס אנטוליוס המהולל ביותר, מפקד צבאי ומושל, פלאביוס סטרטגיוס הנערץ ביותר, אב ואזרח ראשון של העיר, אב פאטר פולאוס ואזרח ראשון, פרואבטון, הקים את הבסיס ואת הקיר, טויכוס, וגרם המדרגות, או למעשה מדרגות, גרדוס בלטינית, מכספי העיר.
כלומר, זה מדובר על מפעל בנייה עירוני גדול שדרש את הרשאתו של המושל. כתובת שנייה מאוד מעניינת נמצאה בסוף, בשנות ה-70 של המאה ה-19, על אומנת השיש הזאת, כן, אני כבר גומר, בזמנו של פלאביוס אולפידיוס, הקומס הנהדר ביותר, זה שם המושל, והליוס, האב המזהיר ביותר של העיר, שום נזכר אב עיר, אישיות עירונית בחירה, הוקמו הבזיליקה עם ציפוי השיש ורצפת הפסיפס, ושוב מדרגות בטמון, בכתובת הקודמת זה הנבטרה, של האדריאנאום. שני מפעלי בנייה, האינדיקציה מציינת תאריך. אם נפרק את שתי הכתובות האלה ונמצא איזה דברים נבנו ומה יש בהם משותף, בשניהם נזכרות איזשהו מתקן של מדרגות, הנבטרה בכתובת האחד ובטמון של האדריאנאום בכתובת השנייה. מה הם המדרגות האלה? האם זה 10 המדרגות הצנועות האלה שאנחנו רואים? מה יש להתפאר בהן? נבנו מדרגות, מה יש להתפאר בהן? ההצעה שלי שהבטמון והנבטרה זה שם גנרי שבלטינית נקרא בשם גרדוס, ולפי מקורות מגוונים זה מתקן, מבנה ששימש לחלוקת מזון חינם לאזרחי העיר. 117 מתקנים כאלה המכונים גרדוס נזכרים בחיבור מתחילת המאה החמישית, פזורים ב-14 הרגיונס של קונסטנטינופוליס. 117, ולצידם נזכרות מאפיות, 117 מתקנים בשם גרדוס. כאלה גם נזכרים ברומא. אם כך מדובר על איזושהי חלוקת מזון לאזרחים, בדומה לנדבנות הזאת של הענקת כיכרות מטבעות זהב, שמוצגת על מטבעות רומיים שונים בתקופת האימפריה. אם כך, זאת ההצעה. הבטמון או הנבטרה זה גרדוס במובן של מתקן לחלוקת מזון לאזרחים. מבחינה ארכיטקטונית אפשר להציע שתי הצעות, אחת שמצידי הרחבה העליונה היו חנויות משני הצדדים, כפי שראינו הממצא הארכיאולוגי מראה על מרחבים, חנויות רק בצד אחד, כן הולום הציע שזה קניון פתוח רק להולכי רגל ולבהמות מסע קטנות, והרחבה התחתונה היא מקום הישיבה של אותם אזרחים בעלי הזכות הזאת עם ספסלים. כך זוהי האופציה האחת של חנויות. האופציה השנייה של מצד שמאל אתם רואים סטואה ארוכה, ובתקופה הביזנטית סטואה כזאת, כלומר טור עמודים בשולי רחוב, נקרא גם כן בזיליקה. ולכן זה מתייחס גם לאחד המבנים שנזכרים בכתובת, כפי שאתם רואים כאן. אם כך, זוהי האופציה השנייה, והשם הפרטי של מקום החלוקה הזה, שנמצא כנראה ליד מקדש בתקופה הרומית, הוקם לאדריאנוס, נשמר בשמו של הגרדוס הזה. מקום החלוקה הזה זה מקום החלוקה של האדריאנאום, שממנו גם נגרר פסל אדריאנוס הפורפיר שעוצב בפינת מקום החלוקה. תודה רבה.